גבול אוסטריה איטליה, סצנה שלישית, טייק 2. המפיק האמריקאי של הסרט שלנו, הוא דרש שאת תלווי את ההפקה, זה היה תנאי בחוזה. אני? מה, הוא מכיר אותי? לא, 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 אני עושה ואומרת רק מה שהבמאי רוצה. אבל הבמאי המטומטם שלך לא היה בפונטבה, אני הייתי שם. זיוף, מילא החוצפה שלך להפריע לי בעבודה, אבל תקשיבי לי דודה ותקשיבי טוב. אני לא איזה היסטוריון או דוקומנטריסט מחורבן. אני לא חי לא על הזיכרון שלך, אפילו לא על שלי. אני לחמתי בגרמנים. אני אלחם גם בעולם הקולנוע. החשבון בינינו רק מתחיל! דמנו נהר באשת, בריתנו... אנחנו כבר פה, כבר הפרנו פקודה. עכשיו שניתן להם לחיות לטינופות. אני רוצה פגר גרמני על כל יהודי שמרצחו. תגידי, מה חשבת על עצמך, אה? שאני אפגש איתו? שאני אסע לארץ ואחזור לו לברלין עם הרב? שב, סנדלר, שב! סתום! התאהבת בי, מתי אתה? אתה ראית אותי אתמול בפעם הראשונה. אם לא היית אשתי, היית מפוטרת. אם לא היית בעלי, הייתי מתפטרת. דבר אליי בשקט ברקו, בבסים, בנמוכים. ובטיולן לדור, יושר נא, יושר נא, לא שיר.